ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמאה, חגים וזמנים לששון את יום חג המצות הזה, זמן הרותנו, מקרא קודש זכר לציאת מצרים. קיוונו בהרת, ואותנו קידשת, מכל עמים, ומאדי קודשך, בשמאה בששון הנהתנו. ברוך אתה ה' מקדש ישראל והזמנים.